החלטת בית המשפט היום חשפה בעצם את הכמות העצומה של מקרי האלימות שהופעלו כלפי הקטינים בגן הזוועתי הזה. מדובר, כך לפחות לפי בית המשפט, על למעלה מ-200 מקרי אלימות קשים שתועדו במצלמות האבטחה של הגן. אני חושב שאין אח ורע לסיפור כזה במדינת ישראל, ואני שמח מאוד שבית המשפט העריך שוב את המעצר, ואנחנו שומעים שכוונת הפרקליטות, כוונה נכונה היא להעריך את המעצר, להגיש כתב אישום עם בקשת מעצר עד תום ההליכים. הדברים שניתנו היום הם לא ניתנו באופן מפורש כלפי הגננת ובעלה. אותם מקרים שנחקרים הם כלפי כלל ההתנהלות של הגן בכללותו והסייעות. ההפך הוא הנכון. הטוען החוקר המשטרתי אף אישר במסגרת החקירה הנגדית כי מהסרטונים שהוצגו בפני מרשי לא עולה שום מקרה של אלימות מצידם כלפי הקטינים, ולכן אני חושבת שהיה צריך לעשות הבחנה מפורשת, נדרשת וברורה בינם לבין ההתעללות או ההתנהגות של הסייעות לכאורה. ישנן כנראה עדויות שניתנו או נמסרו מצידן של הסייעות אשר קשורות כשלעצמן גם הן בפרשה, ולכן לא הייתי ממהרת כרגע להסתמך על הדברים הללו. מן הסרטונים האובייקטיביים, הסרטונים הקיימים, לא עולה שום מקרה של אלימות מצד מרשי כלפי הקטינים, וכאן ההבחנה צריכה להתבסס ולהיעשות באופן חד וברור. ידענו שזה סדר גודל שלא היה כמוהו, אבל שאתה שומע את זה משופטת שנחשפה לראיות, לסרטונים, זה מזעזע, זה מפחיל. היא אמרה שאופן הטיפול בגן הוא היה על דרך אלימות. איך השכל האנושי יכול לקבל דבר כזה? אנחנו לא מכילים בכלל את מה שהם עברו שם, מה שהילדה שלי עברה שם, זה לא נתפס מה הילדים שלנו עברו שם, זה אכזריות נוראה. מתכוונים להמשיך להגיע לכל הדיונים, אני מבין. אנחנו נגיע, אנחנו נלווה, זה המלחמה שלנו, אנחנו רוצים שינוי, אנחנו נלחם על שינוי. אני באמת פונה לכל האנשים במדינת ישראל, לאנשים שיושבים בכנסת, תתעוררו. הילדים האלה בסופו של דבר ישרתו את המדינה, הם יכולים להיות נבחרי ציבור, מהנדסים, רופאים. איך אנחנו יכולים לזלזל בילדים האלה? העתיד של מדינת ישראל, הם פשוט ילדים שקופים. מספיק לעשות אותם שקופים, צריך להתייחס אליהם, צריך לטפח אותם, זה העתיד שלנו. אני באמת מבקש, אבי ניסנקורן, שר המשפטים, תעשה שינוי. אנחנו, כל ההורים כואבים ולא רוצים שהמשפחה הזאת, שהיא מדי שנה גדלה, אנחנו לא רוצים שהיא תגדל יותר. הכאב הזה אני לא מאחל לאף אחד.